היי לכולם, תודה שחזרתם לצפות בעוד סרטון שלי, איזה כיף. אז האמת הסרטון שהחלטתי לעשות היום הוא סרטון על התואר שהתחלתי לפני 3.5 שבועות. לפני שהתחלתי וסיפרתי קצת בוולוגים על הלימודים שאני הולכת להתחיל, אז קיבלתי הודעות שאני אעשה סרטונים שקשורים ללימודים. גם באינסטגרם קיבלתי הודעות שקשורות לנושא, והחלטתי שהגיע הזמן ככה לעשות סרטון. הסרטון הזה יהיה יותר על ההתמודדות בהתחלה, כי אני רק בהתחלה, וכמובן לספר קצת על השיקולים וכל הדברים האלה ששאלתם אותי. אני באמת העליתי סטורי לאינסטגרם, למי שלא ראה, אז זה הזמן ללכת לעקוב, כי שם באמת אני הרבה פעמים מעלה תוכן גם שאין פה בערוץ, וגם אם זה באמת שאלות שאולי ביקשתם פה ודברים שביקשתם פה ויש לכם הזדמנות יותר לפרט מה בא לכם לשמוע, אז אני יותר מאשמח. אז זה באמת הסטורי שהעליתי פה בצד, ואנשים ככה רשמו דברים שבא להם לדעת, ועשיתי לי נקודות בצד על מה אני אדבר. אז אני אתחיל מהדבר הכי בסיסי, שזה לספר בעצם מה אני לומדת. אני התחלתי תואר בתקשורת במכללת עמק ישראל. זה תואר שהוא גם עיוני, גם מעשי, יש סדנאות. בשנה השנייה בעצם בוחרים את ההתמחות שרוצים, שזה או תקשורת שיווקית או ניהול תוכן. מה שקורה אצלי כרגע יותר זה ניהול תוכן, אבל כמובן שאחרי שאני אתנסה בהכל ואסיים את השנה הראשונה ואעשה קורסים בכל הנושאים, אני אדע מה יותר מדבר אליי. אז זה ככה בגדול. אז אני באמת אפרט יותר על הדברים ששאלתן, ופשוט בואו נתחיל. אז באמת שאלה שחזרה על עצמה זה איך ידעת מה את רוצה ללמוד. אז מי שעוקב אחריי בערוץ כבר תקופה כנראה יודע שאני עשיתי לפני שנה, אני התחלתי מכינה להנדסה. רציתי ללמוד הנדסת תעשייה וניהול, ואני יש רעש של משאית בחוץ ואני מה זה מקווה שאתן לא שומעות את זה. טוב, אני חיכיתי עד שהמשאית תיסע, כי זה היה רעש בלתי נסבל ונקטע לי כל חוט המחשבה. אז איפה הייתי? עשיתי את המכינה והבנתי שזה ממש ממש לא בשבילי. המכינה הייתה פיזיקה ומתמטיקה, ולא התחברתי לזה בשום צורה, זה לא בשבילי, זה היה לי קשה, זה היה לי כאילו זה לא המקצוע שלי פשוט, זה לא עניין אותי, לא הייתי באה עם עניין ללמוד פיזיקה ומתמטיקה. אז באמת עזבתי את המכינה לקראת הסוף, או לא ניגשתי אפילו למועדי ב' כי לא רציתי להמשיך לעשות את זה, ללמוד את זה. וחזרתי בעצם למקצוע שמההתחלה חשבתי שאני אלך ללמוד אותו, שזה תקשורת. הרחבתי גם תקשורת וחברה בבית ספר, אז זה כן ככה משהו שדיבר אליי. ובכללי כל הנושא הזה של שיווק, של ניהול תוכן, של אתרים, כאילו זה הכל מאוד מדבר אליי ועניין אותי גם לפני, גם ההכנות האינטרנטית שאני ואחותי פתחנו, של הבגדי ים, אז כאילו באמת הרגשתי שזה מה שאני מתחברת אליו, שיווק וניהול תוכן וכל הדברים האלה. אז החלטתי שבאמת אני צריכה ללכת על זה, ושהייתי סתומה שבזבזתי את הזמן על זה. אבל כן, הכל לטובה, כי בעצם המכינה שעשיתי עזרה לי לשפר את הבגרויות שלי במתמטיקה ולהעלות את הממוצע, וככה בעצם יכלתי להתקבל למכללה שאני לומדת בה היום, שזו מכללת עמק ישראל. ובאמת אחת השאלות רגע היה אם עשיתי מכינה או פסיכומטרי, איך התקבלת ללימודים, מה היו התנאי קבלה. אז באמת התנאי קבלה לתקשורת היו ממוצע 75 בלי בונוסים, ואצלי היה ממוצע לדעתי של 72,
והייתי צריכה להוציא במתמטיקה בבגרות מעל 90 לשפר כדי בעצם להעלות את הממוצע וככה להתקבל בלי ועדת חריגים, בלי כלום, פשוט להתקבל ללימודים. ובאמת שיפרתי, הוצאתי 92 והתקבלתי ללימודים בלי שום בעיה, לא הייתי צריכה מכינה, לא עשיתי פסיכומטרי, אני נמנעתי מזה כמו מי, אני לא יודעת מה, כמו מאש התרחקתי מזה. מהרגע שהשתחררתי, כל כך לא רציתי לעשות פסיכומטרי, זה נראה לי סיוט, אני לא חושבת שמה שאני הולכת ללמוד מצריך פסיכומטרי, אני בכל זאת לא הולכת להיות רופאה או מהנדסת טילים, אז הכל בסדר. ובלי קשר, אני לא חושבת שזה בכלל מדד למה בן אדם מסוגל ויכול, אבל זה כבר נשאיר לפעם אחרת. איך בחרת את מכללת עמק יזרעאל, כמה עולה, מה היו תנאי קבלה? אז כמה תנאי קבלה באמת אמרתי, לגבי המחיר, זה שכר אוניברסיטאי שזה בין 10 ל-13 אלף, משהו כזה, זה תלוי גם בקורסים של האנגלית שהם לא נכללים בתשלום, אז אם צריך מתחת למתקדמים ב' צריך לשלם, אז אני ברמה של בסיסי, אני צריכה שני קורסים לשלם עליהם השנה, אז זה יוצא קצת יותר מ-10 אלף, אבל הבסיס בגדול זה 10 וקצת. אני בחרת את מכללת עמק יזרעאל, אז האמת ששילוב של מקום, מיקום, גיאוגרפי ושכר, אני ממש לא רציתי, לא יכלתי, אין לי את הכסף לממן מכללה פרטית שעולה 20, 30, 40 אלף שקל, אני לא רואה מזה סיבה גם, כי עד עכשיו המכללה שאני לומדת בה, מהממת בעיניי, כאילו לא יודעת, הבניין שלנו של תקשורת בכל אופן הוא הכי חדש גם במכללה, ויש לנו חדר רדיו, חדר ממש כאילו רדיו שמשדרים משם, צילום, דברים כאלה, כאילו מאוד מאוד משוכלל, ו לא נראה לי שיש כזה הבדל, ובתכלס בינינו מה שמסתכלים אחר כך זה ניסיון ולא איפה למדת, אלא אם כן אני לא יודעת, בת מאיזה אוניברסיטה בארצות הברית סופר דופר נחשבת. אז באמת בחרתי את זה לפי שכר אוניברסיטאי ומיקום שהכי קרוב אליי, האמת שבחדרה כאילו באזור אין שום דבר שהוא שכר אוניברסיטאי. יש את מכללת נתניה שהיא מאוד יקרה, יש את הרצליה הבינתחומי שזה מאוד יקר, יש את אוניברסיטת אריאל שזה יותר רחוק האמת מהמכללה שאני לומדת בה, אז בחרתי ללכת על עמק יזרעאל שבאמת אני לומדת 3 פעמים בשבוע כעיקרון, הסמסטר הזה יהיה לי 4 פעמים בגלל אנגלית, אבל החל מסמסטר הבא זה יהיה 3 פעמים, אז 3 פעמים זה עוד פחות נורא לנסוע שעה לכל כיוון, כעיקרון זה 50 דקות, בבוקר זה לוקח בערך שעה, בחזור זה לוקח באמת 50 דקות, אז כבר די התרגלתי וזה לא כזה נורא. אז באמת זה, לפי זה בחרתי את המכללה, לפי מרחק ושכר. איך התמודדת עם זה שאת לא מכירה אף אחד, הכרת כבר חברות, הכרת אנשים, שאלות בעיקר על חברה ודברים כאלה? תראו, רוב מי שמגיע לא מכיר אף אחד, זה לא שאתה בא לחבורה מגובשת ואתה היחיד שחדש. כמעט כל אחד, אלא אם כן יש אולי אחדים שבאים כזה בזוגות ומכירים, אבל הרוב הם בדיוק כמוך, הם חדשים, הם באים למקום חדש, לסביבה חדשה, לשגרה חדשה, זה הכל ביחד, זה הכל מלחיץ. אני ביום הראשון הייתי כאילו שוקיסטית, הייתי ככה, אני הייתי בהלם. אני לא כזאת בישנית, אני כן חברותית, אבל סתם זה האלם הזה של כיתה של 60 איש שאתה לא מכיר אף אחד. כן, זה קצת כזה שוק. אבל אני יכולה להגיד שבאמת כבר מהיום הראשון לא הרגשתי ממש, כאילו ביום הראשון אולי קצת כן, הרגשתי קצת לבד כזה, אפילו שכן כזה דיברתי עם הבנות וכן ישבתי בהפסקה, לא הייתי לבד. אבל אתה עוד לא מכיר כל כך את האנשים, אתה עוד לא יודע עם מי אתה מתחבר, כאילו אם ממש יש חיבור באופי ודברים כאלה.
אבל באמת שכאילו אחרי יומיים זה עבר, אני כבר התחברתי יותר לבנות שראיתי באמת שיש לי איתן חיבור. הכרתי שתי בנות מהממות שכאילו אנחנו בדרך כלל ביחד. אז בגדול פשוט תזרמו, תהיו נחמדים, כאילו כולם רוצים להכיר בסופו של דבר, אף אחד לא רוצה לשבת לבד, כולם יוצאים בסוף לשבת בספסל, בהפסקה ביחד, אז פשוט תזרמו עם זה, פשוט תלכו גם, פשוט אפשר אפילו בכיתה, תנסו לה להתיישב ליד מישהו, ליד מישהי, לא ללכת כזה לבד הצידה, להתיישב ליד מישהי, ואז תוך כדי השיעור כבר תזרקו הערה אחת לשנייה וזה יזרום, ואז בהפסקה בא לך ללכת לאכול משהו, בא לך ללכת לקנות משהו בקפיטריה, בואי נלך לפה, בואי נלך לשם, גם ימים ראשונים זה כזה להוציא כרטיס סטודנט, אז בא לך שנלך ביחד להוציא כרטיס סטודנט, כאילו, ואז לאט לאט באמת יש את החיבור והכל בסדר, כולם עוברים את זה, ופשוט לבוא עם ראש פתוח, להיות נחמדים, חיוך, ואני בטוחה שתסתדרו, אין שום סיבה שלא. אז כן, אני הכרתי כבר חברות, הכרתי אנשים, אני מרגישה מאוד כיף לבוא ללימודים, בלי קשר לחברה, אני מרגישה מאוד מאוד כיף בלימודים, וזה בדיוק ההבדל בין המכינה שעשיתי ללימודים עכשיו. במכינה שעשיתי האנשים היו גם מהממים, אבל מבחינת התוכן לא היה לי מעניין. ופה אני באמת באה ואני מרגישה שמעניין לי, שכיף לי, שזה משהו שאני מתחברת אליו. אני, כאילו, יש גם את הסדנאות המעשיות, שכרגע יש לי סדנת רדיו הסמסטר הזה, וסליחה, לא סדנת רדיו, סדנת עיתונות וסדנת תקשורת דיגיטלית. אז המעשי באמת עובר בכלל ככה, בטיל, זה אף, זה כיף, מתנסים באמת עם דברים, לומדים את התכלס, וכמובן שיש את המקצועות, את הקורסים שהם יותר קצת היסטורי, קצת מודלים, מהפכות, אבל זה באמת גם מאוד מעניין, המרצים גם מאוד אחלה, כאילו הם מעבירים את השיעור בכיף, אין איזה דיסטנס גם, כולם שואלים שאלות, באמת כאילו אני די מופתעת לטובה מהמכללה. בכל אופן זה החוג לתקשורת, אני לא יודעת איך זה בחוגים אחרים, אבל אצלנו זכינו באחלה מרצים, לפחות הסמסטר הזה, אז באמת כיף לי לבוא, אני לא, אני באה עם חיוך, אני לא מתבאסת לקום בבוקר, אוי אני צריכה ללכת ללימודים, כיף לי. ברור שזה רק ההתחלה, זה רק חודש, כמעט חודש, אפילו לא, אבל בגדול ברור שהולך להיות יותר קשה, אבל זה לא אומר שלא יהיה לי כיף ומעניין, אז זה לגמרי שלי, כאילו אני מרגישה שזה שלי. אז באמת תלכו לימים פתוחים, תראו למה אתם מתחברים, והכי חשוב, באמת אל תקשיבו לאף אחד, תלכו אחרי הלב שלכם, זה 3 שנים שלכם, שאתם לומדים ומתפתחים, ואחר כך אתם הולכים לעבוד בזה ולעסוק בזה, אז תלכו באמת עם מה שהלב שלכם אומר, אל תחששו עם מה שיגידו, אני לגמרי לגמרי כאילו אפה על התואר הזה, כיף לי, אני נהנית. והאמת שאלה האחרונה זה כמה יחידות עשית בתיכון באנגלית ומתמטיקה, אז עשיתי 5 באנגלית, 3 במתמטיקה, וכמו שאמרתי לכם בתחילת הסרטון אני שיפרתי את הבגרות של מתמטיקה כדי שיהיה לי ממוצע גבוה יותר ואני אוכל באמת להתקבל לפי התנאים ולא ועדת חריגים ודברים כאלה. אז זה באמת רוב השאלות שככה שאלתן על ההתחלה, על ה... איך בחרתי באמת ודברים כאלה. אני אמשיך לעשות סרטונים בנושא לימודים, כמובן שלא מיד, כי זה באמת ההתחלה, זה מה שאני חווה עכשיו, וכשאני אצבור קצת ניסיון וידע ואני אוכל לשתף אתכם ב, לא יודעת, איך ללמוד למבחן או איך לעשות עבודות בכיף, כרגע זה מה שיש לי לשתף אתכם יותר בתחושות שלי ודברים כאלה. אז בגדול אני מקווה שנהניתן מהסרטון, שאהבתן, שאולי ככה עזרתי לכם טיפה להבין מה אתן רוצות, או את הכיוון, או באמת לא לפחד, לבוא עם ראש פתוח, באמת זה לא רק ללימודים כאילו במכללה או באוניברסיטה, זה לכל מקום שאתן מגיעות, תבוא עם ראש פתוח, תבוא עם חיוך ואתן תכירו אנשים, אני בטוחה בזה. זהו, אז אני באמת מקווה שנהניתן מהסרטון.
מי שעוד לא רשום על הערוץ, אז להירשם. כמובן, אני מאוד מאוד אשמח. תפעילו את הפעמון, תעזרו לי ככה להגדיל את הערוץ שלי, ואפילו אם אין לכם מה להגיב, תעשו לי לב ותעזרו לי לקדם את הערוץ. אני מאוד מאוד אשמח. כמובן, לייק. וזהו, תעקבו אחר גם באינסטגרם, אני מאוד מאוד פעילה שם, אז זה נחמד אם תהיו פעילים שם ביחד איתי, ואנחנו נפגש בסרטון הבא, יאללה, ביי ביי.